קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. נדב, היום ישנם כמה סוגים של בעלות על קבוצה. בספרד הבעלות מחולקת לפי מניות, ויש בחירות על נשיא המועדון. אתה חושב שזה מה שיוצר את הפערים בין ריאל ברסה לשאר הליגה? לא, זה לא מה שיוצר את הפערים, כי אתה יודע, אם זו הייתה שיטה שמביאה כסף להצלחות, אז כולם היו עושים אותו דבר, ואתה יודע, זה עובד שם, כי קודם כל מדובר באמת בהיסטוריה ארוכה מאוד. מה שזה כן נותן, גם לריאל מדריד וגם לברצלונה, זה סוג של יציבות, גם מבחינת ניהול המועדון וגם מבחינה כלכלית, מאחר והאנשים שמנהלים הם לא אלה שבאים, קודם כל הם לא באים לעשות קופה, זה דבר ראשון. דבר שני, לא יכולים למכור ולקנות את המועדון, הוא תמיד נשאר בעצם בבעלות של החברים שלהם. נדב, כיום אנחנו רואים שבעלי קבוצות משקיעים המון כספים בהבאת שחקנים. באופן מסוים זה מנתק את הקבוצה מהקהל, מההיסטוריה שאמרת. שחקני בית מקבלים פחות במה בקבוצה הבוגרת. המיליונים מנצחים את הסמל בעצם. כן, בסופו של דבר, חוץ ממקרים מאוד מאוד מעטים בברצלונה, בחלק מהזמן, זו דוגמה, לא תמיד דרך אגב, אם אתה רוצה להגיע הכי רחוק שאתה רוצה, שאתה שואף, באמת להיות בטופ העולמי, אין לך ברירה. להתבסס רק על שחקני בית זה נחמד, אבל אתה יודע, יש פעם דור טוב, פעם דור בינוני ופעם דור חלש. זה לא דברים שאפשר לבנות אותם באופן קבוע לקבל... אבל בעצם לא, בשביל זה מפתחים את האקדמיות נוער. הם לא יכולים להיות בטוחים שמהאקדמיה יקום כל שנה שחקן ברמה של הגוארו. למען האמת זה גם לא יקרה. אפילו ברצלונה אולי בעלת האקדמיה הכי טובה בעולם. אז הנה אנחנו רואים בשנים האחרונות לא יוצאים מהאקדמיה כוכבים גדולים. רוב ועדי הכדורגל בארץ די ברורה זהות האלופה. די מאמינים שמכבי תל אביב תזכה באליפות בסופו של דבר. אתה חושב שאולי צריך להגביל את גובה התקציב בליגת העל כדי לא ליצור פערים כאלה? יש רעיונות כאלה בכל מיני מקומות, אבל אתה יודע, זה נגד שוק חופשי, אז גם יש פה בעיה גם חוקית, אז אתה יודע, האמת היא שבכדורגל בעולם, חוץ מבארצות הברית, שגם שם זה לא בדיוק ככה, אין הגבלת שכר, ואין תקרת שכר, ובסופו של דבר, מועדונים צריכים להתמודד אחד עם השני, זה... אנחנו רואים שזה לא תמיד רק הכסף, קח לדוגמה מה שקרה בספרד בשנה שעברה. אתלטיקו מדריד עם תקציב שהוא שליש מזה של ברצלונה ושל ריאל מדריד, לקחה אליפות. מי תהיה אלופה בשבילך? כי הצהוב שלנו פה ימר על מכבי בשאלות שלו? אני מעריך שמכבי תהיה אלופה בשבילך. הנה, רצינו לשמוע את זה. שיהיה אחלה יום, נדב, תודה. נדב, תודה רבה. תודה רבה לכם.